כך נראית מכה כלכלית. אתמול הגדילו כאן 1,500 בני אדם שנהנו משייט בירדן. היום אפילו לא 20 איש. הפרסום הבוקר כי לבית החולים מעייני הישועה הגיעו כמה צעירים שלקו בהחברת לאחר שייט קייקים, הבריח מכאן את כל מי שפינצ'ז על שייט צונן לחופשה משפחתית. אני נמצא באתר היום שאין בו אנשים בכלל. שלשום היו 1,500, אתמול היו 500, היום לא עברו פה 100 איש. גם המאה האנשים שהיו פה התקשרו למשרד הבריאות לשאול אם אפשר להגיע לבוקייק, אמרו להם בהחלט חיובי. אלמוג מנסה למזהר נזקים, אבל גם הוא, כמו אנשי תיירות רבים בצפון, מבין שאם משרד הבריאות לא הוציא הודעה שמנקה את האתר מחשד למחלת האחברת, זה באוחריו. זה בלתי אפשרי להשאיר את האתר הזה באי ודאות או במצב הנוכחי. הם גרמו לנו נזק בלתי הפיך. אם ישנה כאן אחברת, צריך להגיד. ואם כן, זה אסון. הנזק לתעשיית התיירות בצפון נאמד במיליוני שקלים. אתרים רבים נותרו ריקים, והיעדרה של הודעת הרגעה ממשרד הבריאות כי נחלי הצפון בטוחים לבילוי, הופך את אוגוסט מחודש שהתיירנים מחכים לו כל השנה, לחודש שהם רק רוצים לשכוח. האירוע הזה הוא מכה נוספת, לא רוצה להגיד המכה העשירית והאחרונה, אבל בהחלט מכה קשה מאוד. מדובר פה על אתרים שהיו בהם 6,000, 5,000, 7,000 נופשים ביום, והיום יש פחות מ-1,000. זאת בהחלט מכה גדולה מאוד. ואם לא די בנזק הזה, מצטרפת אליו גם פרשת מי עדן. ביממה האחרונה הפסיק המפעל לשאוב מים מהמעיין בגולן בשל זיהום. היום פרסמה החברה הודעה. מי עדן מבצעת דגימות במי מעיין סלוקיה פעמיים ביום. כמו כן מבצעת החברה דגימות בתהליך הייצור. בבדיקה האחרונה נתגלתה חריגה מהתקן, כניסת המים למפעל הופסקה מיד, והנושא דווח למשרד הבריאות כמתבקש. החברה מבהירה שכל מוצריה יוצאים לשיווק רק לאחר שנבדקו כנדרש, והתוצאות נמצאו תקינות. אבל מי עדן לא פירטה את אופי הזיהום ולא טרחה להכיש את השמועות שחיידקי האחברת הגיעו גם למימיה. כל זה, איך נאמר, לא ממש מסייע לכלכלה בצפון שנלחמת על כל שקל, והמים האחורים הם גל תובעני שסופו לא נראה באופק.